אנחנו ממשיכים היום את נושא נצח ועוד. עכשיו אנחנו בשיעור השני של הצ'קרה השלישית. גולן לא היה. שיעור שני. שזה השיעור השמיני. שמיני. אבל אנחנו התחלנו שבוע שעבר את הצ'קרה השלישית, את מקלעת השמש, ספירות נצח ועוד. אז אנחנו היום ממשיכים לדבר על נצח ועוד. ונתמקד היום, נתחיל בנצח. נצח, שאמרנו כבר שזה גם ניצחון, גם התנצחות וגם נצח. זה דבר שאנחנו מאוד מאוד נמנעים ממנו. אנחנו לרוב רוצים דברים שטובים לנו, אבל לא מתמידים בהם. ואז גם אם אנחנו נדע את הדרך להערה, גם אם נדע את הדרך שנראית לנו נכונה, אנחנו לא נעשה אותה. למה לא נעשה אותה? למה לא נגיע למצב של נצח, של התמדה, של ניצחון? מה אתם חושבים? כי האופן שלנו מחפש קיצורי דרך. נכון, קיצורי דרך זה דבר אחד. מה עוד? והתמדה זה אמונה. פחד. פחד ממה? פחד מלעשות. פחד מלעשות את הדבר שאתה יודע שהוא נכון בשבילך. בוא נגיד למד כל מיני דברים, עבר סדנאות, את יודעת מה נכון בשבילך, את יודעת, ובכל זאת החיים לא מאפשרים לך ללכת ב100% את מה שאת יודעת. מה גורם לזה? פחד מכישלון. פחד מכישלון. אני לא מורידה את זה לרמת החוויה, רק בידיעה. זה נשאר ברמה... מה לא מאפשר לך להוריד את זה לרמת החוויה? פחד. פחד ממה? כישלון, דחייה. כישלון ודחייה. בסדר. מה עוד, סילבי? לא הייתי נשפך עליי מלא דיו. כשאת יודעת מה טוב בשבילך, כן. את מתחילה לראות, להתפתח, ללמוד, מה מונע ממך באמת ללכת הדרך ב100%, ולא כל פעם ליפול לעוד בורות ועוד בורות ועוד בורות ועוד בורות. כשדיברנו על הנצח או שאתה מתכוון דיברנו בכלל, על הכל. בכלל? כן. אני הולכת על זה, מה זה? אני לא מפחדת. כשאני רוצה למשל, אני אתן דוגמה, בעבודה, לא יודעת, מה לעשות איזשהו משהו, אם זה לא יצליח, זה כן יצליח, אני הולכת עם זה. את הולכת, אין לך דברים שמונעים לך בלהתמיד בדברים שאת רוצה. בסדר, 100%. אז החלטתי, הולך. מעולה. איזה עוד דברים מפריעים לנו בהתמדה בדבר שאנחנו רוצים? זה יכול להיות גם בדיאטה, להפסיק לעשן או כל דבר אחר. כל מה שאנחנו רוצים. עצלנות ודחיינות, נכון. חוסר אמונה. חוסר אמונה. במה? בידע שקיבלת או במה? בסוף בבריאה, בהצלחה שלך. בבריאה. יפה, יפה. זה משהו מאוד נכון. חוסר אמונה בבריאה. מה עוד, אדיר? תלות והתמכרות. שלמה הם קשורים? הם קשורים דבר אחד, לפחד להיות עם עצמנו. כל תלות והתמכרות במשהו, היא מאפשרת לנו לא להיות עם עצמנו באותו רגע. לא להיות עם הדברים כאילו הקשים יותר, או בוא נגיד בהפוך, היא מאפשרת לנו להתנתק מעצמנו. בסדר? לעקוף את הרגשות. זה יכול להיות אוכל, זה יכול להיות סיגריות, זה יכול להיות טלוויזיה, זה יכול להיות טיולים וריגושים, זה יכול להיות כל דבר, גם כביכול טוב, ספורט. אני רואה הרבה ספורטאים, מכורים לאדרנלין, זה עושה להם טוב, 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 אבל הם בורחים במהירות שהם רצים הם גם בורחים מדברים. לא כולם, אבל יש כאלה. אז ההרגלים וההתמכרויות שלנו מאפשרים לנו לחיות את החיים בלי להתנגש יותר מדי במקומות הקשים בתוכנו. מה עוד? שבעצם זה בריחה התמכרות. נכון. אמרתי, זה התנתקות מעצמנו. ואני זה בריחה מעצמנו. מה עוד תרצה? פחד מאי-ודאות אולי? מאי-ודאות. לבית שלי. נכון. מה זה האי-ודאות הזאת? לא מודע.
לא לדעת מה יקרה מחר. לא יודעת. מחרתיים. אם אתה הולך את הדרך הזאת שדיברנו עליה, שליטה. שאין לי שליטה על מה יקרה, אין לי שליטה על התוצאה. זה למעשה לוותר על השליטה על התוצאה. פחד לאבד פחד שליטה. לוותר על ההאחזות שלנו. נכון. ופחד גם שלא נוכל לכוון באמת את החיים שלנו. אנחנו לא מכוונים, אבל פחד במודע להחליט שאנחנו יותר לא מכוונים את החיים שלנו. זה פחד מאוד גדול. נכון? אנחנו כן, פשוט לא אותו חלק שאנחנו קוראים לו אני. אז האמת העמוקה שלנו, שדיברנו עליה עכשיו בשיתופים, שאני יכול לעשות רק התכווננות והשתדלות. את התוצאה אין לי אפשרות להביא בגלגול הזה, בעולם הזה. למה אין לי אפשרות להביא תוצאה? זה בגלל מה שנקרא עיקרון הקרחון. אנחנו רואים בעולם הזה, בגלל שזה עולם הצמצום, בסדר? גם הספירות האלה זה צמצום לעולם המעשה. בסדר? כל הספירות נועדו למלכות. איך אני הולך בחיים האלה. זה אומנם מקביל למה שנקרא יקום מקביל שהוא רוחני לגמרי, שאנחנו משפיעים עליו כל הזמן, אבל זה עולם המעשה. בעולם המעשה מה אנחנו רואים? את קצה הקרחון. קצה הקרחון. למה אני רואה את קצה הקרחון? כי מתחת לזה הרבה דברים אחרים. נכון, אבל למה אני לא רואה את כל הדברים? הראייה שלנו צרה. למה זה? נסתר איתנו. יש לזה סיבה בגלל שהראייה... הנפרדות שאנחנו לא רואים את נכון, כל אנחנו בעולם מאוד מאוד נפרד ומצומצם, ולמה זה? מסיבה אחת. כל זה מביא לסיבה אחת, שיהיה לנו בחירה. בחירה זה הדבר הכי קשה בחיים. הדבר שהכי אנחנו נכשלים בו. וזה הבורות שלנו כל פעם. כי יש לנו בעולם הזה בחירה מלאה. למרות שאומרים הכל ידוע והרשות נתונה. מה זה אומר? זאת אומרת, הבריאה יודעת בסופו של דבר מה תחליט ומה תבחר, אבל אצלנו מבחינתנו הכל פתוח ואני יכול לבחור כל דבר שאני רוצה. אם יש לי עכשיו 3 בחירות, אם לגולן יש עכשיו בחירה אם להמשיך במה שהוא עסק בו, אולי ללכת לתחום אחר לגמרי, כל אחד שיש לו בחירה הוא יכול לבחור את 2 הבחירות. או 3 בחירות או 100 בחירות. אני יכול מחר לא לחיות פה, לחיות בארצות הברית או באלסקה או ביפן. יש לי את האפשרות הזאת. אני יכול לעסוק בזה או בזה או בזה או בזה. זאת אומרת, בכלל בעולם הזה, הבחירה פה היא בשיאה. כי הכל פתוח, גלובליזציה, הכל פתוח, אין פה מעצורים למעשה. וגם לרע וגם לטוב אנחנו יכולים... יש זאת אומרת, מאמץ או אומץ להוציא לפועל את הבחירה הזאת. נכון, ולמה יש את הפחד להוציא את הבחירה? כי אנחנו לא מחוברים לבריאה. יפה. כי אין לנו אמונה בבריאה. עכשיו, אמונה, מה? לא, רותי פה מפציצה, רות. בגלל הרות. תמר. מעמול. מעמול קטן ונחוש, כן. מה זה הבחירה הזאת? למעשה, מהרגע שאתה יודע שלמדת את האמת של הדברים, אתה רואה אנשים שכן הצליחו. זאת אומרת, יש לך את הידע, אבל לעשות את הבחירה, באמת ללכת על זה ב100%, ולא מדובר פה על מקצוע, או על עיסוק, או איפה נחיה, סילבי, כמו שאמרת, בזה קל לנו יותר. אני מדבר בחירה שאנחנו נקיים מול הבריאה באמונה מלאה ושלמה. עכשיו, אמונה זה לא דבר שנולדנו איתו. גם גדלנו בבית דתי ולא משנה מה. האמונה העמוקה, האמיתית, היא משימה שלנו בתוכנו. וזה לא משנה באיזה דרך חיים נבחר, ומה נעשה. והאמונה זה מתוכנו, כי היא בחירה. למה? למה היא בחירה? כי אם עכשיו היו נפתחות לנו העיניים, היינו רואים שיש פה עוד יצורים סביבנו, עוד חיים סביבנו, עוד יקומים סביבנו, עוד דברים, ואז לא הבחירה.
הדברים היו הרבה יותר פשוטים וברורים. נכון? אז היום, למרות שיש 100 מיליון עדויות של אנשים שחוו מוות קליני ועברו את אותם מסלולים ואת אותם שאלות ואת אותם בירורים, עדיין אנחנו בוחרים לא להאמין בזה. רוב העולם לא מאמין. נכון? למה זה? קשה לנו לקבל את זה ככה. או שזה ידרוש מהם להשתנות. זה מה שבאנו לעשות בעולם הזה. מה באנו? אנחנו בעולם של נפרדות, אז באנו בעצם מה? לחזור לחזרה. לאחדות. ללמוד לאחדות, לשיעורים שלנו. זה השיעורים שלנו. איך האחדות? הרי יש פה עולם נפרד. איפה את רואה פה אחדות? אין פה אחדות בשום זה דבר. שבאנו ללמוד. נכון. אז למה אנחנו לא מגיעים לזה? למה אנחנו לא עושים את הבחירות, את הנצח הזה, להתחבר לנצח ולהתמיד ולהביא את עצמנו? זה אני התמדה. חושב... זה התמדה אינסופית. למה אנחנו לא מתמידים אינסופי? אם אנחנו יודעים שזה הדבר הכי טוב בחיים שלנו. כמו שאנשים מחפשים דרך כלל את עושר רגיל, להצליח, מה שקל באותו רגע בדרך, לקטוף את העושר, הוא חומרי, הוא רוחני כל דבר, וזה יותר קל להשיג את זה. נכון. מאשר לצפות, ציפייה. יותר קל להגיד, קשה לי עכשיו, מאשר נכון. שבעתיד יהיה טוב. אני חושבת שברגע שנהיה באחדות עם כל החלקים בגופנו, אנחנו נראה את האחדות באחרים. נוכל להיות באחדות עם אחרים. אם אני לא באחדות עם עצמי, אני בנפרדות. נכון. אבל למה אני בנפרדות עם עצמי? זה גם בחירה. אני לא מקבלת את עצמי כמו שאני. למה? כי אני עם כל התבניות והזה שלי. אבל נותנים לך דרך, איך את כן תגיעי לאחדות. למה את בוחרת שוב ושוב בנפרדות? לא, עכשיו בטח שאני לא בוחרת, אני בתהליך של אחדות, אבל זה לוקח תקשיב. אני חושבת שעצם העובדה שאנחנו בגוף גשמי, ולגשמי יש את הסגולות שלו, נקרא לזה ככה. אז אתה כל פעם בעצם... מה זה גוף גשמי? מה זה אומר גשמי? להגיד? כן. אם אני באמת מדברת על האחדות הזאת, ובעצם הנשמה שמגיעה לפה, היא חייבת בשביל לעשות את המסע שלה, היא חייבת את הגש, היא חייבת את הגוף כדי... נכון. ואז לדעתי זה הדבר, לפחות אישית, אני חווה את זה גם בימים האלה, ממש כאילו את הקושי הזה, כן, שאתה מבין, אתה הולך את הדרך, ואתה מתחבר מאוד לרוחניות, אבל לגשמי הזה, יש את הטריקים שלו גם, נראה לי שזה מאוד. הקושי. אז מה שאנחנו מגיעים פה לדבר שנקרא יצר הרע. אומרים שהטוב והרע הם כמעט שווים במאזניים. אבל כל הבריאה היא טוב. מה? באמת רע. יש. למה אתה מגדיר את זה? לא. זה לא. אני לא מדבר על פרשנות למעשים, אני מדבר על יצר הרע. יצר הרע זה כל מה שמרחיק אותי מעצמי. יצר הרע זה מה שגורם לי להאמין שיש פה רק מציאות, יש פה רק כסף, חשבון בנק, אנשים, אין פה סיבה ומסובב, אין סיבה ומסובב, קרמה וכל הדברים, אין פה. איך תעשה? תרצח מישהו אם לא ראו וקברת אותו טוב, יצאת מזה, הכל בסדר. זה מי שלא מבין. גנבת, לא תפסו אותך, הכל בסדר. הנה, יש לי עוד רכוש, לא שילמתי עליו. מה הבעיה עם זה? לא בעיה. אתה יכול להצדיק את זה. כולם גונבים ממני, המדינה גונבת ממני, למה שאני לא אגנוב את זה? נכון? אנחנו יכולים להצדיק את עצמנו על כל דבר. גם על רצח הוא לא היה בסדר, הגיע לו שנרצח אותו. ועוד הרבה דברים. אז זה יצר הרע. למה זה יצר הרע? יצר הרע, נתנו לנו את המגרש משחקים הזה. יצר הרע אומר, זה המגרש. בוא תנצח. בשביל לנצח אתה צריך להיות אריה, הכי חזק. מרפקים הכי חזקים. לפלס את דרכך בעולם. זה מה שיצר הרע. יצר הרע אומר כוחי ועוצם ידי. ואז לאן אנחנו מגיעים, כוחי ועוצם ידי? עוד נפרדות. מה? אגואיזם. אגו. אגואיזם נפרדות. קורה משהו מדהים. שכל מה שתכננתי 1 פלוס 1 שווה 2, 2 פלוס 2 שווה 4, 4 פלוס 4 שווה 8, אני אעשה ככה ויגיע לפה, ופתאום הכל קורס. פתאום לא מתאים ה10. פתאום זה לא מסתדר, הלו, מה, עשיתי 4 ועוד 4, למה אין לי 8? מה קורה פה? משהו פה לא מסתדר. ואז כל אחד והשאלה באיזה גיל הוא תופס את זה, מבין רגע, המציאות הזאת שכל כך נאחזתי בה וכל כך קידשתי אותה, היא
לא באמת מציאות. היא לא באמת האמת. היה לי מישהו שעבד אצלי והיה חבר, הוא תכנן 7 שנים קדימה, מה הוא ילמד, מה הוא יעבוד, כמה הוא ירוויח. אמרתי לו, עזוב את התכנונים, עזוב, בבקשה, תעזוב. אחרי חודש הוא מת. ואין לנו שום, והוא בחור צעיר, ואין לנו שום שליטה, ואין לנו שום דרך לשלוט בתוצאה. גם אני אומר, הנה אני מתחיל את הלימודים, ויגיע לפה, וירוויח ככה, ויעשה ככה, ויקנה בית כזה, ויקנה אותו כזה. שום דבר. אין לנו שליטה. למה? כי מה המטרה שלנו פה? מה המטרה? למה באנו בכלל למשחק הזה? באנו לעשות את התיקון של חטא האדם הראשון, שהחליט בעולם הסבל והנפרדות והחיים והמוות לחזור למציאות רוחנית ב100%. עכשיו, כמו שאמרנו, אין אור בלי חושך. אין עונג בלי סבל. יש לנו הפכים. עכשיו, האדם הראשון בחר. לא, הוא בא למציאות של אור, אור האינסוף, רק אור. בסדר? הוא בחר, לא רוצה את זה. אני רוצה את העולם של הסבל, של החיים ומוות, סיבה ומסובב. לפני זה לא היה את הדבר הזה, סיבה ומסובב. לא היה קרמה, לא היה דבר כזה. אנחנו יצרנו, נכנסנו לעולם שלכל מעשה יש תוצאה, ולכל סיבה יש מסובב, ואנחנו ולכל תוצאה יש תוצאה, ולכל תוצאה יש עוד תוצאה. נכון. זה לא סיבה ותוצאה וזה. נכון. עכשיו, ברגע שאנחנו מתחילים להתחבר לבריאה הזאת, למצב הזה, ואני רואה כי טוב, אני יכול יותר ויותר להתחבר לעצמי, לפנים שלי, ואז אני אתחבר גם למציאות מסביבי, ואז אני אתחבר לבריאה, ואז אני בכלל אשתחרר מהגלגולים. אבל מה מונע ממני, מה מונע מכל כך הרבה אנשים שיש להם ידע, לא לצעוד את זה? לא פשוט, יש לגוף תאוות, רצונות, חשקים. זה יצר הרע. זה. יצר הרע הוא שווה לנו. כמו שאומרים שבלעם הרשע היה בנבואה יותר חזק ממשה אפילו. זאת אומרת, יצר הרע יש לו כוח עצום, וכל שלב שנעלה יצר הרע ישקיל אותנו ביותר גבוה, יותר מתוחכם, יותר עמוק, יותר חזק, וגם שנראה לנו שאנחנו בשלב הכי גבוה, אנחנו מתרסקים ונופלים. אבל יש מלא אנשים שיגידו לך, אני עשיתי את הצעדים שלי מתוך כל מיני שיקולים, ואם לא הייתי מתכנן את הלימודים שלי ואת המקום עבודה איך שאני אכנס, לא היה לי את הכסף שעשיתי היום, את הדירות שקניתי, לא יודעת מה. אז מה אמרתי? שני דברים שברשותנו, שני הדברים שיש ביכולתנו לעשות, בחירה והשתדלות. אז עשית את הבחירה, גם בצבא שהיינו יוצאים לפני מבצע, היינו הולכים 30 קילומטר, עוצרים 30 מבוקשים כל לילה. בסדר? עשינו בחירה, עשינו השתדלות, אימונים, כל מה שצריך. מה יהיה התוצאה? אין לנו שליטה. אז היה לנו פעם שהתנפלו עלינו וחטפו נשק ויריות ועניינים ובלגן, ופעם שהכל על החלק. אין לך יכולת בעולם הזה לשלוט על התוצאה. אין לך. גם אם מאוד תרצי, אז נכון, אנחנו עושים בחירה והשתדלות. אם אני רוצה להשיג משהו, אני אעשה את הבחירה שאני רוצה את זה, לעשות את ההשתדלות. אז את זה אנחנו יודעים. בוא נגיד, בחומר אנחנו כבר די יודעים איך לתמרן. עכשיו אני שואל, למה אנחנו לא יודעים לתמרן בעולם הפנימי שלנו? אנחנו לא מתדלקים אותו אולי. אני רוצה כן. להגיד מוכר שאני ככה כדי להגיד. כן, מה שאני מבינה עכשיו, כן, לא משנה מה הבחירה שבחרת. כן, אם בחרת, תלך איתה 100% דוך, נכון. ושם תצליח. לא משנה אם טוב או רע יפה. משהו. היה לי מורה שאמר, אל תחפור 20 בארות. ראית את כולם, תבחר לך באר ותחפור, כי אחרת בכל אחת תחפור מטר ולא תגיע למים בחיים. אז כן. אז ידע לא חסר היום, בסדר? לא חסר. היום פותחים גוגל, צ'אט GPT, כל מה שאתם רוצים. כל הידע יש, נגיש, לא חסר. אתה יכול לחזור למה אין לנו שליטה על הבחירה?
על התוצאה. אני אתן לך דוגמה מהיום. סיפרתי לקבוצה היום. יש לי צימרים. זה שמנקה את הצימרים, דני, לקחתי אותו היום לדואר ישראל להוציא כסף. הסתבר שיש שם תור של 300 בדואים שהיום מקבלים את הכסף שלהם ביטוח לאומי. ואין מי שינקה את הצימר, ובן אדם הולך להיכנס לצימר, Airbnb, הסבינו כבר. ואז התחיל לי בראש כל הדיבור. בן אדם נכנס ב3, דני רק ב1, הוא יגיע ב4, יגיע ב3, יהיו תלונות, יהיה פה, יהיה כישלון, יהיה כל הדיבור הזה. בואו נמצא פתרונות. ואז היה לי קול כזה שאמר, שחרר, אין בידיך למצוא פתרונות. אין פתרון. שחרר לבריאה. באותו רגע הודעה מהלקוח Airbnb, אני מגיע ב8 בערב, הכל יסתדר לבד. אין לי, זה לא שאני יצרתי את הפתרון הזה. לא יכלתי ליצור פתרון כזה, גם לא היה לי מי שינקה. אז אני יכול לעשות את ההשתדלות, אבל לא תמיד זה הולך. ומבחינת חוקי הבריאה, למה בעצם אין לנו שליטה על התוצאות? כי אנחנו הגענו לעולם שהוא כמו חדר כושר. ושואלים, למה אתה הולך לחדר כושר? מה זה מכשירים בחדר כושר? זה מכשירים שנלחמים נגדך. זה לא שאתה עושה עבודה, אתה לא בונה בית, נכון? אתה הולך למכשירים שמתנגדים. מה אתה עושה ככה? הוא מתנגד לפה. מה אתה עושה? קורע סיבים בשריר, מאמץ לשריר. למה אתה עושה? למה הולכים לחדר כושר? כדי לאמן את השריר. מה יוצא מהשריר? לחזק אותו. אחרי זה השריר נהיה יותר גמיש, יותר חזק, יותר גדול, כמו שרציתי, נכון? אז מה יש לנו בעולם הזה? למה הביאו אותנו, למה הבריאה הטובה ומטיבה הביאה אותנו לעולם הזה? הבנו כבר שדבר כזה מושלם כמו הגוף שלנו, שום דבר לא יכול ליצור. בטח לא פיצוצים ואבק שהתנגש באבק, זה לא קרה. בסדר? יש בריאה שבראה אותנו, יש פה את האנרגיה. למה הביאה אותנו לפה? למה? ככה למצוא את המהות שלה. להתחשל. זה המהות של החלק של אלוהים שהוא בא לתרגל ליצור. ולחושלים. היא הביאה אותנו לפה שהבחירה שלנו, שנבחר להתחבר לאחדות הזאת, שנבחר להתחבר לאור הזה, לבריאה הזאת, לכל הנשמות שפה, מבחירה חופשית. לא סתם יש לנו אלפי גלגולים, כי הבחירה הזאת כל כך קשה לנו. כל כך קשה לנו. כי מה זה אומר הבחירה בסופו של דבר? שגמרנו עם המגרש משחקים הזה. מה אמרו בני ישראל אחרי שחצו את ים סוף, הנס הכי גדול בהיסטוריה העולמית? מה הם אמרו? למה הבאת אותנו למדבר הזה? עדיף לנו את סיר הבשר במצרים, להיות עבדים. וזה רק למה... ראו נס, הים נפתח, לא יאמינו שיקבלו גם מים ואוכל במדבר? למה העדיפו את הידוע הזה? למה העדיפו את זה? למה העדיפו את זה? חוסר אמונה, שוב. למה העדיפו את העבדות והסבל? זה מה שהם הכירו כבר. הם יודעים מה מצפה להם, מה יש להם. יפה, יפה מאוד. זה מה שהם הכירו, והם יודעים מה מצפה להם. זאת אומרת, אני מעדיף את החרא המוכר. כמו משל על אנשים שעומדים בביוב, עד לפה מגיע החרא, אבל כבר התרגלו לריח. אז בוא, אל תעשה גלים. עזוב אותי, זה החרא המוכר, תשאירו אותי פה, אבל הם לא שמים לב שזה לאט לאט עולה המפלס, עד שאתה טובע בחרא, הוא לא נשאר באותו מפלס. אז לא סתם מדבר על הבחירה הזאת. ולפעמים לא משנה כמה ידע נאסוף, כמה נהיה חכמים וכמה נהיה רוחניים, ואמרנו הדרך הזאת היא לא רק רוחניות, היא דרך שבאה מהבסיס, מלמטה. עם כל הידע והחוכמה, אנחנו לא בוחרים, לא קופצים מהצוק מה שנקרא. ממשיכים ליפול לבורות של האשמה, של כעס, של קורבנות. למה זה מגיע לי? למה הוא ככה? למה זה ככה? למה המדינה ככה? למה הנהגים ככה?
תסבירו לי אתם. הקורבנות הזאת לא נעימה, הכעס הזה לא נעים, העצב לא נעים, הבדידות לא נעימה. למה אנחנו לא מגיעים לאחדות? למה אנחנו לא בוחרים בחירה חזקה שזהו, אני הולך על זה? אז תסתיים הלמידה. אנחנו מאוהבים בחדר כושר. אנחנו מאוהבים, ולא סתם האדם הראשון בחר תוך כמה שעות כבר ללכת לחדר כושר הזה. כי זה אומנם רמה נמוכה, אבל זה משהו יותר ידוע, יותר צפוי, אבל לעולם התוצאות לא יהיו ידועות. למה? כי אין שום כוונה שנשאר במגרש המשחקים הזה. כי אנחנו יצורים רוחניים. אנחנו יצורים ש-99% מאיתנו זה רוח. בסדר? הגוף שלנו רוחני, הכל פה זה רוח. אז זה לא יעזור כמה שננסה לעשות את החיים ודאיים, ואני עושה ככה וככה וככה ויצא לי ככה וככה. זה לא עובד. כי אם זה היה עובד, אף אחד בעולם לא היה מגיע להבנה רוחנית ולקיום רוחני. היינו נשארים עבדים של החומר. אז המהות הרוחנית הזאת באה ביחד עם עוד. עוד זה ההודיה והענווה. איך אני יכול להיות בהודיה וענווה על מכות שאני מקבל בחיים? מקבל מכות בחיים. אתה משנה את הסיפור הזה. נכון, נכון. אתה מבין שזה רק יעזור לך לצמוח, לא... שאתה מבין שזה עוזר לך לצמוח, המכות, זה לא בשביל להקטין אותך. נכון. אבל החוכמה בעוד זה להיות בהודיה הזאת בזמן שזה קורה, לא בדיעבד. כי אין לנו בעיה לראות כל סיפור חיינו ולהבין כמה מתנות קיבלנו, הרע והטוב. אבל אתה לא תמיד כשאני מבין את זה נכנס... במקום. נכון. אבל זה בבחירה. המבחן שלנו. לבחור כשאני בשיא העצבים שלי, בשיא הקורבנות, בשיא הכעס, בשיא הפגיעה, בשיא העצב והפחד. אני אומר, למרות שהרגש הזה כל כך חזק וכל כך מטלטל, אני חוזר להודיה. תודה אלוהים, תודה בריאה שנתת לי מכשיר חדר כושר, הוספת משקולת. למה היא הוסיפה משקולת? הוא הוסיף משקולת, למה? כי אנחנו מעולים. נכון, כי השתפרנו. נכון? אפשר לעלות רמה. כלומר, הסיפור הזה אינסופי. נכון. אבל אם יהיה סוף אנחנו... לא, גם יש לך את הכלים הרוחניים, הגעת לעילה, לא במובן של להבין טקסט. ויש כן. תפילות. נו, אז כן. עדיין אתה נכנס לסיטואציה של משבר, וכאילו כל הלמידה הזאת, איך לצאת מהמשבר, כאילו איך לצמוח יותר ממשבר למשבר. אז הסיפור הזה הוא כן קודם כל סופי. להבין שמשברים זה... הסיפור הוא כן סופי, כי אנחנו לא מתגלגלים לעד. ברגע שאנחנו מגיעים ל... פה, בעולם הזה, בגן משחקים. אז שנייה, בגן משחקים הזה, אתה יודע, הרבה פעמים שאנשים פתאום מקבלים הרבה מתנות, הכל הולך קל, מקבלים מלא מתנות, זה אומרים כאילו נפרעים מכל הזכויות שלהם, ויכול להיות שאוטוטו זה כבר נגמר. אז דווקא שמקבלים קשיים ואתגרים מאוד גדולים, זה דווקא כי יש לנו את היכולת. שאני מוסיף עוד 20 קילו במשקולות, זה בגלל שיש לי את היכולת לדחוף אותם. את היכולת להתמודד. נכון. אז כל אתגר שאנחנו מקבלים בחיים הוא לא מקרי, כי הבנו שאין מקריות, כי אין לנו שליטה על התוצאה. אין מקריות. אז כל אתגר שאנחנו מקבלים בחיים, כולל מחלות, מוות, פרנסה, וכל דבר, גם הכי נורא שיש. זה כן, אנחנו מסוגלים להתמודד איתו, ומסוגלים לצמוח ממנו. וגם כי יש קרמה. ברור, יש לנו תוצאה וסיבה והכל. אבל עם נלמד כל על דבר, הקרמה. אנחנו יכולים להתמודד. אף פעם לא נגיד, טוב, זה הקרמה שלי, אין מה לעשות. כל דבר שאנחנו מקבלים, זה בשביל הצמיחה שלנו. הקרמה היא לא סתם.
אנחנו לא סתם מקבלים מכות כי מגיע לנו. בוא תענש. לא. אנחנו מקבלים וקוראים לנו דברים בשביל שנגדל מזה. יש כאלה שיכולים ללמוד ממכות קטנות, ויש כאלה שצריכים את הבומבות הגדולות. והדרך היחידה שלנו להימנע מהניסיונות הגדולים זה ללמוד מהדברים הקטנים. ללמוד מכל אירוע. נכנסתי ללופ של כעס, הופ, בסדר, כעסתי, לא נורא, אני לא מבקר את עצמי. הופ, אני מבין, מה המתנה שלי מזה? למה זה קרה? מה המתנה שלי? איפה אני גדל מזה? בסדר? מכל לופ של פחד, קיבלתי פחד מטורף, מקפיא אותי, אני לא יודע מה יהיה, מה יקרה. הופ, הנה שחררתי, תראו איזה... כל דבר הופך להיות ללמידה, ולמעשה כל למידה זה למעשה חיבור לאחדות, חיבור לבריאה, חיבור לכל הנשמות פה בעולם הזה. וזה מה שקוראים לו אור. כי אמרנו מה עושים נגד חושך גדול, מדליקים נר. אין לנו יותר כוח מזה. אז הנר שלנו זה להיות בהודיה ולהיות בנצחיות. זאת אומרת, להמשיך. אם ראיתי שזה הדרך הנכונה לי, אז גם אם יצר הרע לקח אותי מיליון פעם ל1000 צדדים, לא קרה כלום. אני חוזר לדרך הזאת. העניין הוא לא איפה נפלתי, אלא כמה חזרתי. למה יש את ההלקאה בדרך? ההלקאה זה חלק מהמנגנון שלנו, שנהיה בהלקאה עצמית, הופ, נבין, לא, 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 לא. אני מושלם. תודה לאל שיש לי את היכולות האלה. תכף נדבר על כל פעם אחרי ההלקאה אני חוזר לבחירה מחדש. אני בוחר בעצמי. אני בוחר בקבלה מלאה של עצמי. קבלה של הבריאה ושל העולם הזה. ואז כל אירוע בחיים הופך לגדילה ולא להורדה. ולא להלקאה עצמית נוספת ונוספת ונוספת ונוספת. הלקאתי עצמי, בסדר, בוא נסתכל על זה. אבל הרבה פעמים אנחנו מתמכרים להלקאה עצמית. וזה להתמכר לאגו שלנו. אני רוצה לשלוט בתוצאה, אם לא השגתי אותה, כנראה משהו דפוק בי. בוא נלקה את עצמי, נלקה את עצמי, נלקה את... זה לא מוביל לשום דבר, אין לזה שום תוצאות, זה מעגל הסבל אנחנו קוראים לו, ורוב האנושות מתבוססת במעגל הסבל, והדרך היחידה לצאת ממנה זה בחירה והתמדה. בחירה, התכווננות, השתדלות, התמדה. התמדה רצינית מאוד. וההתמדה היא לא להלקות עצמנו, אוי נפלתי עוד פעם, לא, לחזור. כמו שיש לנו איזה מסלול שבחרנו, סטיתי, לא נורא, אני חוזר. נפלתי, לא נורא, אני חוזר. הלכתי, ואז פתאום החזרה נהיית יותר ברורה, יותר קלה. ואני יכול לראות את האור הזה, ולא ליפול עד הסוף לבורות האלה. אנחנו נמשיך ישר, בלי הפסקה. שאלה. כן. קרמה. זוכרים שבוע שעבר דיברנו, נכון, על 6 פרמטרים, על 6 דברים שאנחנו צריכים להוסיף, להתחיל לתרגל בתוך החיים שלנו. זוכרים אותם? על מה דיברנו? יושרה, לא הגינות, יושרה. לא, יושרה. יושרה. אותנטיות, כנות. יושרה. אמונה. אמונה. ביטחון. קבלה עצמית. מדינה. לא. אסרטיביות. עוד פעם, זה חשוב מאוד. בואו נחזור עליהם, אוקיי? אחריות אישית. לעומת מה ההפך מאחריות אישית? קורבנות. אוקיי? אסרטיביות ולא אגרסיביות. אסרטיביות, אני שומר על הנתיב שלי, שומר על הגבולות שלי, שומר עליי. לעניינים אחרים, אני שומרת עליי. אסרטיביות, אמרנו, אחריות אישית. אסרטיביות, יושרה, קבלה עצמית, אוקיי? מוחלטת. הצבת מטרות להגשמה. לא מטרות, אני רוצה ככה ואני נגד הבריאה. איפה אני מביא את המתנות שלי? אוקיי, אני רוצה להגשים... אם אתה לא תביא את המתנות שלך לעולם, גם לא תקבל חזרה. שיהיה כזה fair enough. אוקיי?
מי שחוסך ולא נעים לו ומתבייש, שלא יתפלא שאחר כך לא בא לו שפע כשהוא לא מביא את השפע שלו. אז קרמה, לאיזה קטגוריה מכל אלה היא מתחברת לכם? תחשבו ככה. מכל השישה האלה. בנו. לא. הפוך. קראת השמש. לאחריות אישית. אחריות אישית, הקרמה? קרמה, מה זה אחריות תגדירי- אישית. תגדירי קרמה אומרת, אני זרעתי זרע, אני כתבתי פרי. אוקיי? אז חלק מהסיפור של קרמה, רק ככה בגלל שהוא אמר קרמה, אז אני חייב להביא את זה, כן? הקרמה מאפשרת לי להבין שאני זרעתי את הזרע, ולקחת אחריות, אני לא קורבן של החיים, שככה זרקו אותי לשום מקום, אלא, ואם אני אזרע זרע אחר, אז אני אוכל לקטוף פירות אחרים. זאת אומרת, אבל זה גם מתרחב למשפחה. גם ההורים שלי משפיעים על הקרמה שלי. ברור, אבל אני גם כרגע העם שלי, מדברת גם על מה זה, שבא... זה כמו בומרנג. בדיוק. חוזר על זה אבל פי... שהתות הזה... לא, את לא יודעת מה זה. רגע. כשהתות הזה נזרע, מה היה הגודל שלו? כשהוא כזה. מה צמח? כזה. אז אם שיקרתי קצת, אני אחטוף וואחד בגידה בקרמה שלי. כאילו, אוקיי, אתה זורע זרע ואתה מקבל, אבל זה לא העניין שלנו היום קרמה. רק זה היה כזה כדי להראות לכם את עניין האחריות האישית. זאת אומרת, כן לשים לב לזרעים שאנחנו זורים. אבל אם אני קורבן ואין לי פה כלום, אוקיי? אז כן לקחת אחריות אישית. לקחת אחריות אישית על זאת החיים אומרת, רק שלנו. כשאנחנו מקבלים מכות חזקות בחיים, לראות איפה הזרע שזרענו את זה. אנחנו נמצא את התשובה. אתם עייפים? לא. אוקיי. אז אתם זוכרים, אני רואה אתכן כזה מנקרות, אבל אם אתן רוצות אני יכולה להביא... אילנית, במקפיא? יש קוביות קרח, תחפשי שיש חטופים, יש כאלה קוביות קרח שהן לא נמסות, הן בתוך פלסטיק. כזה קוביות קרח בפלסטיק, כזה טיפה להתרענן. אוקיי, בואו, זה חשוב ממש, וגם זה איזשהו כלי פרקטי. עכשיו אנחנו חוזרים רגע לצ'קרה השלישית, למקלעת השמש. אתם זוכרים שמחזיקה באמת? לכבד את עצמך. הצ'קרה הראשונה מחזיקה באמת, כולנו אחד. הצ'קרה השנייה מחזיקה באמת, כבדו זו את זו. זו את זה. והצ'קרה השלישית מחזיקה באמת, כבד את עצמך. ועכשיו אנחנו הולכים עוד להיכנס לעומק הזה. איך אני מגיעה לקבלה עצמית מוחלטת, אוקיי? איך אני מגיעה למקום הזה שבו אני מכבדת את עצמי? ואני רוצה ללמד אתכם משהו ממש מקסים. מה שקורה בעצם, דיברנו על זה שאנחנו נולדים לשבט, נכון? בצ'קרה הראשונה אנחנו נולדים לשבט, ובשבט הזה אנחנו בעצם, אין לנו איזושהי זהות משל עצמנו, אנחנו פשוט השבט שלנו. ואז בצ'קרה השנייה אנחנו מתחילים לבוא עם אינטראקציות, ואינטראקציות עם אחרים. ובעצם אנחנו נותנים לאחרים את הכוח לאשר אותנו. אנחנו נותנים לאחרים בעצם להחזיק את הערך שלנו. כי אם אני הגעתי לעולם וכל התינוקות הגיעו עם 100% ערך, כן? אף תינוק לא אומר, רואי 2 בלילה, אולי אני לא אבכה עכשיו, ההורים שלי לא יאהבו אותי ולא ירצו אותי. בוחם, אנחנו באנו כאילו הכי טבעיים, הכי ספונטניים, והערך שלנו לא היה תלוי באף אדם. פתאום לאט לאט אני מתחיל, לא רק אם אני אבכה ב2 בלילה, אני אגיד את זה, אולי אני לא אגיד את זה, אולי אני זה, אולי אני כאילו... אני כבר לא אני, איזה דמות שיצרתי מתוך חיקוי, ובעצם אני לוקח את המשאב הכי חשוב שתקשיבו. מתמטיקה. אי אפשר להיות מאושר בלי ערך עצמי גבוה, נקודה, סימן קריאה. זה בלתי אפשרי? זה בלתי אפשרי. האם ראיתם פעם אדם מטייל במדבר בלי מים יכול להיות רגוע? ראיתם? לא יכול להיות רגוע, אלא אם כן הוא בטרס... כאלה, יש קטנים מהבט להם. לא נורא, זה טוב, זה טוב. עוד יותר טוב. תחבקו. מי עוד רוצה לחבק כזה? רוצה לחבק? אתם רוצים? גולן רוצה, נראה לי גולן. תביא. אתה רוצה? זה מהיר, אה? אז יש לי קטנים כאלה, אבל אילנית הלכה בגדול. יש את כאלה ששמים... אז זה גם טוב. זה רעיון טוב. אוקיי. אז בואו תהיו איתי כי זה מתמטיקה. אז בעצם אני לא יכול לפרוח, אני לא יכול להיות מאושר בלי ערך עצמי. מי אחראי על הערך שלי? אני. אז כאילו תחשבו שהגעתי לעולם עם 100% ערך, אוקיי? נראה לי שתחברו להם אתם.
יש פה מטען, לטלפון. אז הגעתי לעולם מ-100% ערך, נולדתי תינוק 100% ערך, ואיכשהו במהלך השנים התחלתי להוציא את המשאב הכי חשוב שלי, את המשאב שלי מהבית, התחלתי לתת אותו לאנשים אחרים, אוקיי? נגיד שערך זה כסף לצורך העניין, אז היה לי 1,000,000 שקל, בסדר? והתחלתי לתת, אתה תיקח 100,000, אתה תיקח 200,000, אתה תיקח 300, אתה זה, ואחר כל פעם שאני אצטרך כסף אני תלויה בך שתיתן לי. איזה מין חיים יהיו לי, אוקיי? עכשיו, תדמיינו שאני לקחתי מתוך 1,000,000 שלי, זה בדרך כלל מה שקורה לנו בזוגיות כשאנחנו באים בלי ערך עצמי, זה מה שהיה קורה לי, אני לא נתתי 100, אני לקחתי הלוואות ונתתי לבן זוג שלי 120, לא 100. אוקיי? ואני נותנת עכשיו לאדיר 90% מהכסף שלי. נתתי לאדיר, או אדיר, או בנק שלי, או הבן זוג שלי לצורך העניין, או הבוס שלו, משנה מי, ונתתי לו 90% מהכסף שלי. זאת אומרת, הוא אחראי על הערך שלי. אם הוא אוהב אותי, אני בעלת ערך, אם הוא לא אוהב אותי, אין לי ערך. אוקיי? אם הוא אומר לי מילה טובה, יש לי ערך, אם הוא לא אומר לי מילה טובה, אין לי ערך. ונתתי לו את כל הכסף הזה. ומחר אדיר לא עונה לי לטלפון 2 הבנק איננו, לא עונה הבנק. כל הכסף שלי בבנק, לא עונה הבנק. הלך הבנק, הלך עם הכסף. מה קורה לי? 90% מהערך שלך ירד. אני נשארת בלי כלום. זה שברון לב בגדול. בעיקרון זה שברון לב. בסדר? כאילו שברון לב זה שהלכו עם הכסף שלי. ועכשיו אני צריכה להתחיל לאסוף שקל לשקל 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 מחדש. בסדר? זה לב שבור. לב שבור הוא חוסר אהבה עצמית וחוסר הערכה עצמית שהחזיק עבורי מישהו, וכשהוא הולך כמו הורידו, אוקיי? את הדבר הזה, אני רואה שתרצה נופל האסימון, יש לה הערה, אוקיי? הרבה בנקים, גם אני. כמות הפעמים שהפסד, מיליונים כבר הפסדתי. אוקיי? ואז בעצם מה קורה? אם עכשיו אדיר מחזיק את כל הערך שלי, אני תלויה באדיר לגמרי. נכון? אז עכשיו אני כל הזמן במתח, אני כל הזמן בסטרס. זאת אומרת, ככל שיותר ערך שלי נמצא בחוץ, אני יותר תלותית. אפשר לדמות את זה, בוא נגיד שאני ואיתי, יהיה לכם קל אולי לראות את זה דרכנו. יוצאים לטייל במדבר, בסדר? ל3 שנים. אני ואיתי הולכים לטיול 3 שנים במדבר. ואיתי סוחב את המים. הוא רק הוא סוחב את המים. כל המים עליו. כל המים אצלו, ואנחנו מטיילים. אז מה יקרה? לי אין מים עליי. כל המים אצל איתי. מה יקרה? אני צריכה להיות נחמדה אליו. אני תלויה בו. אם הוא הולך עכשיו, עושה איזה פיפי ולא חוזר איזה 2 כי הוא פתאום ראה איזה גבעה יפה, מה קורה לי? חבל על הזמן, מתה מפחד. אוקיי, אני גם ירצה אותו. עכשיו נגיד שהגענו לפיצול בדרך. בסדר, הוא רוצה ללכת לכאן ואני רוצה ללכת לכאן. מה יש לי לעשות? איזה ברירות יש לי? אין לי ברירות. אוקיי? זאת אומרת, ככל שאני מפקידה יותר מהערך שלי בחוץ, זה לימדה אותי המורה שלי, לקח לי כמה שנים להבין את זה. ואני רוצה להגיד שזה סיפור שמוריד לך אסימונים. נכון. אתה לא להשקיע באגרות חוב. נכון. את עושה את זה כל כך בקלות שזה באמת. נכון. זה היה תחילת השינוי שלי, כשנפל לי האסימון על זה. ובעצם, א', איתי לא יודע בחיים אם אני אוהבת אותו באמת או איתו בגלל המים. אוקיי? אני כבר לא יודעת אם אני אוהבת אותו באמת או אני איתו בגלל המים. אוקיי? זאת אומרת, אין שום סיכוי לאהוב ככה. תלות ואהבה זה מצווה. בדיוק, הללויה. רוב האנשים בעולם מבלבלים בין תלות לאהבה. או בין תאווה לאהבה. גם. אבל בעיקר, נכון גם, והתאווה היא תוצאה של תלות. אוקיי? עד לכאן. זה ברור? יפה. אז זאת אומרת, ככל שיותר מהערך שלי בחוץ, עכשיו נגיד, ואני 70% מהערך שלי אצלי, יש לי 70% מים שלי ו30% מהמים שלי אצל איתי. גולן, אני אביא לך מים? גולן? לא, בסדר. צריך לזוז. תהיו איתי.
אוקיי? עכשיו אם 70% מהמים אצלי ו30% מהמים שלי אצל איתי, פחות נורא כבר, נכון? גם אם הוא הלך, גם אם הוא לא חזר, גם מזה אני כבר יותר רגועה. זאת אומרת, ככל שיותר מים אצלי, ככל שיותר כסף אצלי, בשקט נפשי. אני אהיה בשקט נפשי, ואני גם אוכל לתת לו שקט נפשי. אוקיי? אז אנחנו עכשיו בצ'קרה מדברים על לכבד את עצמך. אנחנו מדברים על איך אני מחזיר את הכוח הביתה. איך אני מחזיר את הערך הביתה. איך אני מפסיק את אותה התלות. אני רוצה לתת לכם תכף כלי ממש, זה בייסיק, זה כל ריטריט הייתי מתחילה עם זה, אבל זה פשוט מדהים. זה בא בדיוק בצ'קרה השלישית. כאילו, תחשבו ילד בן 8-9, כן? כל כך תלוי במה אומרים לו. כל כך כל הזמן מסתכל, מקבל אישורים, זאת אומרת, כל הערך שלו, הוא בכלל אין לו ערך משל עצמו. ומשם אנחנו גדלים, ובגלל זה אנחנו בעצם סובלים. זה מאחורי הקלעים של הסבל. אני בשבוע שעבר צילמתי דפים. עשיתי דפים. עכשיו אני נזכרת בהם. הנה הם פה. יאו הרדיקי. אין, הכל מדויק. זה המורה שלי, נוגה בר המהממת שהצילה אותי. אוקיי? בתחילת הדרך. בסדר? אז בעצם סיכמנו. אני לא יכול להיות מאושר. הוכחתי לכם. אם הערך שלי תלוי באחרים, אם אני זקוק כל הזמן לאישורים חיצוניים, אני גם לא יכול להיות אותנטי, אני לא יכול להיות שום דבר בלי ערך עצמי. אוקיי? וככל שיש לי פחות ערך אצלי ויותר אצל האחר, ככה היו נראות מערכות היחסים שלי. סבל אחד גדול. כן התקשר, לא התקשר, אתה יכול להתקשר ליומיים, אני בכלל לא... זה לא מעניין. לפעמים. ממתקת. תכף תלמדו את המושג. אוקיי? ואז בעצם אני חייבת להתחיל להגן, אין לי ערך, אני צריכה איכשהו להגן על עצמי. בסדר? נגיד הוא פתאום נפרד ממני ואני נשארתי בלי כלום. אני צריכה איכשהו להביא איזה תחליף, איזשהו משהו. אחרת אי אפשר. אני צריכה איכשהו להתחיל להגן על עצמי. וכדי להגן על עצמי, כולנו, בני האדם, אנחנו מפעילים מנגנוני הגנה. אוקיי? אנחנו מפעילים 4 סוגים של מנגנוני הגנה. נוגה, זה בשבילך. כן? בראשי תיבות ממתק, יהיה לכם קל לזכור. בגלל זה אני אומרת, לפעמים אני מתממתקת. בסדר? בראשי תיבות ממתק. מנגנון ההגנה הראשון הוא מבקר. נכון? אם אני אקטין אותו ואגיד איזה חרא בן זוג היה לי, מה מי צריך אותו בכלל, הוא כזה דפוק גם ככה שספרתי לכם מקודם, כן? אחר כך אני חוזרת אליו, לא, הוא מדהים. אבל מבקר, אני מקטינה את האחר כדי טיפה להגדיל את עצמי ואת הערך שלי, אוקיי? המם השני זה מרוחק. תכף אתם תקבלו, יש פה טבלה מדויקת, אני מתרחקת או מתנשאת או אחרת, כאילו אני מפעילה את המנגנון הזה. עטף זה תוקפן. טוב, נכון? זה בטבע אנחנו יודעים, חיה מפוחדת תוקפת, אז אנחנו תוקפניים. והקוף זה? קורבן. יפה. קורבן. עכשיו, עד לכאן, הנוסחה ברורה? אוקיי? זאת אומרת, בכל פעם שאני או ביקורתית, או מרוחקת, או תוקפן, או קורבן, מה קרה בעצם? יש לנו תמיד סיפור על זה, למה? אבל מה האמת? נתקתי מעצמי. אני חובה חוסר ערך, ירידת ערך. בוא נקרא לזה, נעשה את זה פשוט. אוקיי? כל פעם שאני מפעילה את אחד מהארבעת אלה, אני חובה ירידת ערך. אוקיי? עכשיו אני אתן לכם טבלה. אנחנו קודם כל נעשה את הטבלה הזאת. בסדר? יש לכם פה, בטבלה יש את המבקר, מרוחק, תוקפן, קורבן. איזה רגשות? אתם הולכים ממש לקבל נוסחה להעלאת הערך שלכם. אוקיי? ויש כאלה שכמובן, אבל לכולנו יש מנגנוני הגנה. פשוט אולי אנחנו לא צריכים להפעיל אותם הרבה. אבל אם הערך שלי יתערער למשל, אני קודם כל קורבן. זה שלי. לכל אחד יש איזה ספציאליטה, לכולנו יש הכל מהכל, אבל כל אחד יש לו ספציאליטה. כאילו הוא מומחה במנגנון מסוים. אז אני מעבירה לכם את הטבלה הזאת, ואני רוצה
שאתם תסתכלו רק... יש לך עת? אני מתבזבז פה, קח את ה... אני הבאתי עטים, הבאתי מחברות. קחי, תעבירו. כן, אני אביא לך. תודה מאוד. היו לנו פה עטים היום. הנה, יש פה 2 עטים. הבאתי עטים למי שחסר, ומחברות גם. כן, כולם התממתקו? למי חסר? אוקיי, תסתכלו. לך? הנה עט. תסתכלו, יש שם את הטבלה למטה. יש למטה טבלה. אני רוצה שתסמנו את הרגשות שאתם הכי הרבה מכירים, בלי להתייחס רגע לכותרות. בזה? כאילו כתוב תוקפן, קורבן, נכון? ואז כתוב מה לא? האמירה והרגש, אבל בתוך זה יש פה איזה ריבוע מלא ברגשות. אתם רואים את הריבוע הזה? כן. תעברו עליו, לא משנה מה הכותרת, ותראו מה אתם מכירים בעצמכם. בזוגיות או בלי? בכלל, ביקורתיות, שיפוטיות, הטלת ספק, התנסות, גאווה, בדידות, ציניות, שתיקה, כעס, תחושת נקם, עצבנות, איום, עלבון, האשמה, כאב, פגיעה, חוויית קושי. סמנו את 3 או 4, 5 שאתם הכי מכירים בעולם שלכם. כמה לסמן? 4, 5 שהם הכי מוכרים לכם. אם אתם ביקורתיים, אם אתם שיפוטיים, תסמנו רגע. יש לי יותר מ4. יופי, סמנו. זה קשה לפגוש את עצמנו ככה, האמת. זה קשה בגלל שאנחנו מבקרים את עצמנו, כי אנחנו צריכים להיות מושלמים, אבל אנחנו לא צריכים להיות מושלמים, זה נהדר, אני ביקורתית, אני מאשימה, נעלבת. פשוט בכנות איזה דברים שהכי מפעילים אותך. זה רק מנגנון הגנה, זה לא דבר רע. הנה, תראה איך אני מדברת על זה. זה דבר שהטבע ברא, זה לא איזה משהו, צריך מנגנוני הגנה. אוקיי? אז בואו נסמן אותם. סתם, רק כדי להבחן מה מנגנון ההגנה הראשי שלנו. לא, טוב, מכל מה שסימנתי? עם לב, איפה יש לך הכי הרבה? בואי תתחילי את. כל אחד יזהה מה מנגנון ההגנה הראשי שלו. מורן, יש לך את מה? קחי. כן, ממה, כן. אוקיי? כל אחד. יאללה, מתחילים. כל אחד שזיהה את מנגנון ההגנה שלו, שיגיד. אני חושבת שאני... הראשי. מבקר כמובן. אני יצא לי הכי הרבה מבקר גם באופן... חשבתי אני דווקא קורבן, אבל להפך יצא לי מבקר. יופי. אז את מבקרת. מבקרת. זאת אומרת, עד עכשיו חשבתם שאתם רעים בגלל זה, אתם לא רעים, אתם מפוחדים. אוקיי? מבקר. אני הלכתי על כעס, עצבנות. תוקפן. אז אתה תוקפן. זה מנגנון הגנה. אתה מבין את זה היום. אילנית טוש. לא יודע, קצת קשה לי עכשיו לזהות את זה, אבל... קורבן. אני לא יודעת אם קורבן דווקא כרגע, או נראה לי שאני מזהה דברים גם במרוחה. כן. יפה. מורן. תוקפן. תוקפן. ממש מבקר. ואת? מרוחק. תראו זה יופי פתאום לראות את המנגנון שלנו. הדסה? יצא לי מבקר יותר מאשר מרוחק. כן. יצא יותר מרוחק. לא, מתאים לך מבקר. ותרצה? התוקפן והקורבן יצא שניהם יותר כמעט... כן. גם בדרך כלל קורבן יביא בן זוג תוקפן. כן? נכון? וכלפי עצמי, לא כלפי אחרים. דבר כזה. תמיד זה כלפי עצמך תמיד זה וזה כלפי יוצא עצמך החוצה. ואז כלפי אחרים. המנגנון ההגנה הזה הוא כלפי אחרים. לא, אני לא פוגעת לך. לא, אז מה כלפי אחרים? לא כלפי עצמך. כלפי אחרים? אנחנו מדברים על הערך שלך, איך את מתנהגת לאחרים, לא אלייך. כי זה אני, לאחרים אני לא, אני פוגעת באחרים. את לא פוגעת. אולי אני פוגעת בזה שאני לא... קיצור, יצא לך שמנגנון ההגנה המרכזי שלך הוא מבקר, אין טעויות. אז כולנו, מה שלך? אתה אתה מרוחק. ממש לא. מה
מה לא? לא, ממש לא. מה לא? אתה היית מתנתק, זה היה מנגנון ההגנה שלך. הייתי, היום. לא, בסדר, גם אני לא קורבן, אנחנו מדברים כשאתה... זה משהו ששירת אותי הרבה שנים, והיום רגע, אני צורך אבל בו. גם אני קורבן. אנחנו לא עושים ציונים יותר קורבן. לא, הוא שאלה מגן מה עליי. נכון ל... לא מדברת. לא, אני אומרת מה מנגנון ההגנה, אם מחר הערך שלך יתערער. לא, כבר לא. בסדר, אז אם שלי יתערער, אני מן הסתם יפיל קורבן. אני מניחה שהוא לא יתערער בעוצמה כזאת. לא משנה, ברגע שהערך שלי יתערער, אני אצטרך זה להפעיל מנגנון באינסטינקט, הקדה, מה הדבר נקודה. הראשון שמופעל. אוקיי? מה הדבר הראשון שיופעל? כן. אוקיי? יש? אוקיי. עכשיו תסתכלו רגע על השאלות למטה. אז המנגנון הראשי שלי, כל אחד יכול לכתוב אותו. לא משנה המנגנונים הנוספים, אבל אני רוצה רגע שתסתכלו באיזה מערכות יחסים בחיים שלכם אתם עדיין אולי מפעילים את המנגנון הזה. בסדר, אולי גם עם עצמי, אבל לא רק עם עצמי. אני רוצה כן תראו, גם אם זה כבר במינונים מאוד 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 נמוכים. בסדר? רק לזהות את המקומות שבהם אנחנו עדיין זקוקים למנגנון ההגנה הזה. אני כולם האמת, אני יכולה, הייתי, גם מבקר, גם תוקפן, גם קורבן. כל אחד אפשר. ברור, זה כבר לא מפיק ימים ושעות כמו שפעם, לא, אבל אנחנו עדיין זה משתדלים. עולה. כל אחד ברמה במקום שהוא נמצא, זה יכול להיות פעם בשנה, אוקיי? זה יכול להיות פעם באף פעם, אבל כשזה בא, באיזה מערכת יחסים? תכתבו. כתוב פה, באיזה מערכת יחסים בחיי אני מרגיש את זה. אני רואה את המנגנון הזה. מורן תגיד באיזה לא. כשאת מרגישה מאוימת. אבל כרגע, בתוך החיים שלך, יש לך איזושהי מערכת יחסים שזה מופעל בה? עם עצמך הבנו. אדיר? עם ההורים, חברים, זוג. יש לי שאלה. כן. אני הרגשתי שאני כאילו תוקפנית, אבל לא הבנתי למה. כאילו, משהו עצבן אותי, אבל לא הבנתי למה. נכון. אנחנו תוקפנים כשמשהו מאיים עלינו, נכון? וגם אותו אדם שישב לידי, לא הבנתי למה תקפתי. כאילו, משהו עצבן אותי. נכון. עכשיו למשל, בדיוק, אז אני רוצה רגע ללכת שנייה לתרגול, אוקיי? בעצם מה אני רוצה מכם השבוע? אני רוצה שתהיו, שבעצם כל הטבלה הזאת, כל אחת מההתנהגויות האלה, היא בשבילכם הזדמנות לראות איפה הערך העצמי שלכם מתערער. אוקיי? כמובן שכשאני, דיברנו על זה מקודם, ביקורתי כלפי עצמי ושיפוטי, אני רק חופר עוד יותר את הבור של הערך שלי, אז כמובן שאני אצטרך להפעיל עוד יותר מנגנוני הגנה. עכשיו, מה קורה במערכת יחסים? במערכת יחסים נוצר לנו, נוצר לנו מעגל פגיעה, לא משנה עכשיו עם מי, בסדר? נוצר לנו מעגל פגיעה. אני פוגע, וגם עם נוגה שלי, זה כבר חומרים ישנים. אני פוגע, וזה עכשיו מתאים בדיוק. אתה, מה קורה לך? נפגע. עכשיו אנחנו יודעים, כשאתה נפגע, מה אתה עושה? אתה? פוגע. אתה פוגע, אני נפגע. אני נפגע, אני פוגע. אוקיי? ואנחנו נכנסים למעגל אינסופי של פגיעה מתוך מנגנוני הגנה, לא כי אנחנו אנשים רעים. אני שופטת אותך, ואז אתה מתרחק, אני עוד יותר מאוימת, עכשיו אני גם תוקפת אותך, אני תוקפת אותך, אתה עוד יותר מתרחק, עכשיו אני בכלל קורבן. כאילו... וכל אחד כאילו משחק על כל מיני. וכל אחד משחק על כל מיני. עכשיו, איך אנחנו יכולים לעצור את המעגל הזה בעצם? איך אני יכולה לעצור את המעגל הזה? תשאלו. יש שתי מקומות שאני יכולה לעצור בהם את המעגל הזה. אוקיי? איפה לדעתכם? איפה? לפני שאני פוגע? נכון? לפני שאני פוגע. אני יכול בין אני פוגע לאתה נפגע, לעצור. איך אני יכול לעצור את זה כאן?
גם לשנות מחשבה, גם להיות הצופה, דרך הכל, אבל בסופו של דבר אני רוצה להגיד את המסר שלי, בסדר? אז אני רוצה לדבר על עצמי. אני לא רוצה לדבר עליך, אני רוצה לדבר עליי. זה נקרא איך אני מרגיש. אני מדברת עליי, כמו שאת עשית מאוד יפה. את עצרת, נשמת במקרה הזה, והגשת את המסר אחרי, בסדר? כאילו אני רוצה לא לייצר מעגל. אני כן רוצה להגיד את מה שיש לי להגיד, אבל בשביל זה אני צריך ערך עצמי גבוה. אם אין לי ערך עצמי גבוה, אני כבר מראש פגוע. ואז אני מראש לא יכול להוציא את המסר בצורה שהיא לא פוגעת. אוקיי? אז פעם אחת אני יכול לעצור את המעגל לפני שאתה נפגע, כי לפני שאני פוגע. ופעם אחת אני יכול לעצור את המעגל, נגיד ומישהו איתי עשה משהו. אני יכולה לעצור עוד פעם פה, לפני שאני נפגעת. נכון? כי אם עכשיו איתי לא יודעת מה עשה משהו, כן? אז קודם, והערך שלי מבוסס, אז אני יכולה א' להחליף פרשנות, ב' לחמול ולהבין שזה מנגנון הגנה. זאת אומרת, אבל כל זה לא אפשרי בלי ערך עצמי. שני המקומות האלה לא אפשריים בלי ערך עצמי, בגלל זה אי אפשר לעלות לצ'קרת הלב, לאהבה שתבוא לנו אחר כך. אנחנו בעצם חיים במעגל של תלות, תאווה, מנגנוני הגנה, ואומרים שאנחנו אוהבים. אבל אנחנו לא אוהבים את עצמנו. ולמה אנחנו לא אוהבים את עצמנו? לא משנה. נכון? ככה למדנו. ההורים שלנו לא אהבו את עצמם, וההורים שלהם לא אהבו את עצמם, ואנחנו דור אחרי דור אחרי דור לא אוהבים את עצמנו. אבל אנחנו באים לשנות את השחזור הבין-דורי הזה. ומה הכלי כדי להתחיל לאהוב את עצמנו בעצם? מה הכלי? איך אמרת מקודם, עד שאני לא מגיעה לאחדות עם עצמי, איך אני אגיע לאחדות עם מישהו אחר? עד שאני לא מגיעה לאהבה עם עצמי, איך אני אגיע לאהבה עם מישהו אחר? עד שאני לא מקבלת אותי, איך אני אקבל משהו אחר? אוקיי? אז בעצם, בכל פעם שאני מפעילה מנגנון הגנה, יש כאן ילדה או ילד קטנים שמרגישים חסרי ערך עכשיו. אוקיי? ואני במקום להיות המבוגר האחראי, שבא להרגיע את המצב, הילד הקטן זה האגו? לא, הילד הקטן זה הילד הקטן, דווקא אין לו אגו. הוא פשוט רוצה אהבה ללא תנאים, שאתם לא מצליחים לתת לו. גולן קטן, שכבר לא אכפת לו שאמא שלו או אבא שלו, שזיכרונו לברכה יאהבו אותו, לא. עכשיו אכפת לו שגולן הגדול יאהב את גולן הקטן. שתרצה תאהב את תרצה. אוקיי? אז השבוע כל אחד מכם לוקח תמונה של הילד הקטן. יכולים לצלם לשומר מסך, יכולים להסתובב איתה בארנק, יכולים לעשות מה שאתם רוצים. הנה, תראו את הדירוש. שנעלה לקבוצה, כדי כן, שזה יתפוס... או. אז כל אחד, תרשמי שיעור הבית. אתם מעלים לקבוצה את הילד הקטן. ועכשיו אנחנו מתחילים לגדל, לעשות פיצוי לילד הזה, על כל השנים שבהם הוא לא היה אהוב ללא תנאים. ואמא שלו, אמא שלה, לא הפסיקה לשפוט אותה. ולא הפסיקה לבקר אותה. אוקיי? אבל אני צריכה איזשהו סימן. אני צריכה סימן שהילדה הזאת עכשיו, הערך שלה יתערער, נכון? מה הסימן שלי? יפה מאוד, איזו קבוצה של גאונים. אז כל פעם שאני מרגישה את אחד מהרגשות האלה, זה בשבילי קריאה לילדה שלי, זו קריאת מצוקה. אם אני עכשיו מוצא את עצמי תוקף מישהו, אני צריך לעצור ולהגיד, אוקיי, לזכור לא, מה קורה. בדרך כלל אנחנו מאמינים שבאמת יש איזשהו סיפור חיצוני שבגללו אני עכשיו מרגיש ככה וככה וככה. אבל לא, מה שיש זה ילד או ילדה קטנים שרוצים עכשיו לקבל שיח חיובי. אנחנו רוב הזמן מרעילים את עצמנו בשיח שלילי, ולא יכולים לבנות את הערך, ולא יכולים לכבד את עצמנו, ואז לא יכולים לכבד כלום. אוקיי? אז בעצם אנחנו רוצים לעבור, תסתכלו מאחורה, יש לכם טבלה. אנחנו רוצים לעבור מדיבור עצמי שלילי לדיבור עצמי חיובי. הולכים לעשות עבודה עם הילד הפנימי. אוקיי? איך נשמע דיבור עצמי חיובי? בואו תגידו לי. עכשיו אני מרגישה שאיתי לא רואה אותי. נגיד, מה? תגיד. לא, אני רוצה לענות, אבל תסיימי את השאלה. לא, תענה. תענה.
לומר אותו דבר בצורה חיובית פשוט מאוד, לשאול דוגמה בחיים, דוגמה כמו זוגיות, להגיד לבת להגיד לאחרונה, לא, זה כבר לא הכיוון. לדבר בגוף. אנחנו מדברים על עצמנו, אל הילד הפנימי. אפשר נגיד, כן. אפשר להטיל קודם כל ספק בשאלה. האומנה זה באמת נכון? כאילו זאת כל האמת? אבל זה לא השלב, אני לא רוצה, זה לילד מתקדם. עכשיו הילד הזה רק רוצה לשמוע שהוא מדהים. איתי עכשיו, אני מרגישה הילדה שלי חובה, לא אהובה. בסדר? אני יכולה להתחיל להאשים אותו, לכעוס עליו, להתלונן עליו, ואתה ככה, ואתה ככה, ולמה ככה, ולמה ככה. אבל לא עשיתי בזה כלום. לא עשיתי בזה כלום, נשארתי תלויה בו. אני רוצה לבנות את הערך שלי. אז אם אני רואה עכשיו שפתאום אני או מאשימה, או קורבנית, או מרוחקת, או תוקפנית, או כן, אחד מהאלה, אני עוצמת עיניים, תעצמו עיניים. לוקחת נשימה עמוקה. קודם כל משאירה את זה בתוכי, מחזירה את זה אליי. מה קרה? למה הפעלתי מנגנוני הגנה? אני ממש מדברת אל הילדה שלי. מה קרה, ילדה האהובה שלי? אני אוהבת אותך. את מדהימה. את לא צריכה להיות מושלמת. את גם לא צריכה להיות תלויה בזה שאף אחד יגיד לך שאת טובה או לא טובה, שאף אחד ייתן לך תשומת לב. אני כאן בשבילך. אני אוהבת אותך. תרגישו כמה נעים. איזה חיבור. עכשיו כל אחד לוקח נשימה ואומר רגע משהו יפה בעיניים עצומות, רק בעיניים עצומות. אי אפשר לדבר עם הילדה בעיניים פקוחות או עם הילד. גולן תעשה את זה, זה חשוב, תתרגל את זה. ואני אומרת משהו יפה לתרצה הקטנה, ואני אומרת משהו יפה ליפת הקטנה. אנחנו רגילים כל הזמן ללכת עם שוט. את צריכה להיות טובה יותר, מצוינת יותר, נקייה יותר, אחראית יותר. כל הזמן כמו ילד שלו צריך להיות יותר ויותר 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 ויותר. לא. את לא צריכה יותר להיות כלום, את מהממת. את הילדה שלי, ואני אוהבת אותך ללא תנאים. את לא צריכה להיות מושלמת. וכמובן, בהתאם לסיטואציה, אני מתחילה לדבר אליה. את לא צריכה להיות תלויה באף אחד כדי להרגיש אהובה, אוקיי? ואני לא מוציאה את המנגנון. אני לא מביאה אותו להיות פעולה. אני מחזירה את הכוח פנימה. אני לוקחת את הכל ולוקחת פנימה. זאת אומרת, אני צריכה להסתובב כל השבוע עם איזושהי מצלמה. אנחנו תמיד מסתובבים עם הצופה ולראות איפה אני מתממתקת. איפה אני מפעילה מנגנון הגנה. שזאת ההזדמנות שלי. זה הרגע האמת לחזק את הערך שלי. זה רגע האמת. אם פספסתי אותו ועברתי, אחר כך לחזק בערב, שהילדה כבר רגועה במיטה, אז אין עניין. בסדר? זה רגע האמת. רגע המצוקה. זה ברור? ברור? כן. שאלות? אוקיי? זה לא שאלה, אבל אני הרגשתי הבוקר שעשיתי את זה, להמשיך לשיחה שלנו. ממש, זה היה לי איזשהו שברי שנייה של מוזר, ואפילו מביך בפני עצמי, אבל ממש דיברתי לילד הפנימי הזה, וככה ברכות. בדיוק. חצי שעה של רגע שצח, וזה ככה מדהים. וככה יוצרים את החיבור עם כל החלקים שלנו, בלי דיבור עצמי, פנימה, אל תוך הילד הזה. לא להתבייש, גם בכל רם. היו ימים קשים לילדה הזאת, אוקיי? אני הייתי לפעמים בכל רם. את מדהימה, אני אומרת לך, הכל בסדר, אוקיי? ממי אני רוצה, הילדה הזאת, ממי רוצה לקבל אהבה ללא תנאים? ממי רוצה מבט? שנמצא. ומה אנחנו עושים? שולחים אותה לרוץ אחרי כל זר שנותן לה סוכריה המעופשת. כל אחד נותן איזה נדבה בחוץ והיא רצה, כי בבית היא לא מקבלת. כל אחד יש לו ילד, והילד שלי הוא פלא הבריאה. הוא לא יותר פלא מהילד שלך, אבל הוא שלי, ולכן הוא פלא הבריאה שלי. והילדה שלך היא פלא הבריאה שלך. גם הילדים שלנו בחוץ צריכים להיות פלא הבריאה שלנו, ולא לעומת אחרים. כל הילדים הם פלא הבריאה. אוקיי? זה כבר של האגו לעומת. וגם הילד שלי. אם אני לא אוהבת את הילדה שלי, איך היא יכולה להאמין שמישהו יכול לאהוב אותה? עכשיו יותר מזה, תדמיינו הורה שכל היום מלכה את הילד שלו בבית, ואז שהמורה צועקת על הילד שלו, הוא בא לכעוס עליה.
אז בואו ניתן עכשיו את השיעורי בית על הספירות. רגע, וזה השיעורי בית הבנו? זה השיעורי סגור. בית על הממתק, ועכשיו על הספירות אנחנו נעשה בירור עם עצמנו למה אני לא מצליח להגיע לבחירה והתמדה. הוא לכתוב בקבוצה. העט לא כותב. נכתוב בקבוצה למה אני לא מצליח להגיע? לבחירה והתמדה בדרך שאני רוצה לצעוד בה. ואמרנו שכל אחד למד להגיע למה? לדרך שאני רוצה לצעוד בה.